המערב מדבר על דמוקרטיה כל היום, כאילו שזה באמת הדת הכי גדולה והכי חכמה והכי עמוקה שיש בעולם. אין שאלה שחופש זה חוק יקום. חייבים, חייבים לכבד כל בן אדם ולתת אותה חופש. אבל הדמוקרטיה הזאת נדבקה למה שנקרא קפיטליזם, חומריות. שכאילו המילוי היחיד זה כמה כסף יש לך בבנק, כמה שזה נראה טוב כלפי חוץ, כמה שאתה מפורסם, זה העיקר. העיקר זה הנפש. מה שממלא אותנו זה הנפש, שצרכי הנפש הם לפני צרכי הגוף, אני, בוא, אני מבעלי הבניין. כשאני שם את צרכי הגוף והאגו שלי לפני צרכי הנפש, אני מבעלי החורבן. חלוקה אמיתית שיש לכל האנשים זה לא גזע, זה לא דת וזה לא המדינה שהם נמצאים בה. חלוקה אמיתית, בעלי בניין, בעלי חורבן. כל אחד מאיתנו ברגעים מסוימים מחובר לבעלי הבניין, כל אחד מאיתנו גם לפעמים נופל. להיות מבעלי החורבן.